דבר. שלמעשה כאילו תראי שנגיד יש לנו כל מיני רעיונות, הדברים שמטרידים אותם, שני הדברים שאמרתם, שמה שלפחות כאילו לטעמי כאילו העניין, זה שיש לנו רעיון, והעניין הוא שאנחנו רוצים להגיב אליו. כאילו נגיד הראש אומר משהו, הלב רוצה לעשות, להתייחס. אז אם את מנסה להתייחס למשהו שלא קורה, אבל הוא מחייב אותך, אז את נמצאת בלי ודאות, כי את לא יודעת מה לעשות, אבל את רוצה לעשות משהו, וזה כאילו מכניס אותך לכיפה. אז אם תורי את האמת ותראי שכל רעיון שיש לך, אם הוא מחייב מציאות או לא מחייב מציאות, זאת אומרת, מחייב התייחסות שלי אליו, אבל אם זה משהו שלא קיים ולא קורה ולא הגענו אליו עדיין, זאת אומרת שאין לא מחייב בכלל, זה לא פשוט. זאת אומרת, שפה מה שרציתי אולי לחדש או לחדד, שלכל רעיון שיש לנו בראש אמור להיות לו תכלית מציאותי. תכלית? זה אומר תיכון מסוים, תיכון זה אומר, הילדים לא בסדר, זה אומר מה אני צריכה לעשות עם זה. אני צריכה לפקוט, אני צריכה לטפל בהם, אני צריכה לברוח מהארץ, אני צריכה ללכת לישון, אני לא צריכה להתעלם מזה בכלל, אולי אין איזה משמעות. אבל ברגע שאנחנו מעלים כאילו את הסברה, או שיש מישהו בחדר או כאלה, התכלית היא איך זה מפעיל אותי, מה המשמעות. עכשיו, אם זה בכלל משהו שלא קורה, ואנחנו בתוך הטרף השני יש משמעות, כל מה שהוא אומר שיש לך איזה בעיה, את הולכת צעד אחד אחורה, ואת לא יודעת מה לעשות עם הבעיה, אז הולכים צעד אחד אחורה, שואלים, רגע, זה בכלל משמעותי, זה לא משמעותי, אז את חוזרת לאיפוס, ואת לא יודעת, ואז את באיפוס. זה בדיוק כמו שאומר, לגבי הרעיון שיש דבר שמחייב אותנו, יש דבר שהוא אפשרי. שהוא מחויב, והבירור הזה, כאילו, לסוף צריך כאילו להבין, כאילו, מה קיים, מה לא... זה מעמיד אותך במקומך, זה מה שנקרא להיות בפרופורציה הנכונה. מחויב, אפשרי, מחויב. אוקיי, מה אתם אומרים? על ההיבט של איך בן אדם חווה את הקטע של המחויב והאפשרי, שאתה מתחיל להתבונן על המחויב והאפשרי, מה זה גורם לך לחוות? נו? שוב אחר. מישהו מניסיונו האישי, בוא תגיד אתה משהו. כשאתה בודק את האפשרי והמחויב, מה זה גורם לך לחוות? מה שזה גרם לי לראות זה שמניח אני מרגיש רע, אז בסדר, כאילו, מה רע בלהרגיש רע? זאת אומרת, לא, זה לא, או אם אני מרגיש רע ואני אומר, אני מרגיש רע, אני רוצה מחויב שאני ארגיש טוב, אז זה גורם לך להרגיש רע. או אם אני מפחד, מה רבי לפחד? כאילו, המחשבה שמחויה וההפך, או משהו, או הרעיון הזה, זה מה שמכניס לקונפליקט. נכון, מה את אומרת? אני חושב שזה פשוט, זה כאילו, זה אולי פחות להילחם במה שקורה. אם אני נגיד בודקת משהו, אני רואה שזה לא מחויב, שזה רק אפשרי, פחות אני כאילו הולכת בראש בראש עם עצמי. זה נכון, אבל זאת האמת. אוקיי, אתה משהו? אני חושב כאילו שואל את עצמי אם זה מחויב או אפשרי. סתם מה שקרה לי פעם שמצליח לא מחויב, שלא מצליח כאילו לעבודה. מה זה מחויב או אפשרי? אפשרי, תלך. אתה לא רוצה, תשאר, אתה לא רוצה, תלך. כאילו אין איזה משהו. ואז הכי מצליח הגעתי לעבודה, סתם עם הלקוח. לא, הלקוח כאילו שיגע אותי, ראיתי כאילו שאני לא יוצא ממנו, אמרתי, זה החלטתי שאני אסבול את זה? או שגם אני יכול לוותר על כל העבודה, גם על הכסף וללכת. אמרתי, אני שם שני, אני הולך לקרוא אותי. קיבלתי ציוד והלכתי, לא, ואני אומרת, רוצה תשאר לי את לא רוצה לתשאר לי. אבל אז זה אומר, שאם היית מקבל את הכסף, היית שמח פחות. לא, אבל לא, נכון, אבל אז אמרתי... אתה שמח, אתה לא שמח פחות. לא. לא, היית שמח פחות מהכסף. לא, אם זה קטר, קטר, אם הוא לא מחויב, למה שאני לא מסכים? לקחתי פה אבל משהו, רק שנייה, מה אמרו שנמחה? אתה סגור על זה עד הסוף, אם שאתה כאילו עולה ולא מעניין אותך הכסף? אמרתי, כן? אמרתי, יש לך. אבל תסתכל, אבל יש עלות, אבל יש עלות. לא עד לגבי עלות. אגב, אבל יש עלות. אני אראה בך, אבל. מה העלות? לא. אני אומר, יש עלות, ברגע שמשהו לא מציק לך, זה אומר שאם יהיה לך אותו, הוא גם לא ישמח אותך. כן. יהיה לך טוב, יהיה לך זה מבפנים. כן. שנייה, הוא משהו. יש, ואני לפי דעתי, כן? יש דאגה כזאת של לבוא ולהגיד, זה לא אפשרי לברוח למקום אחר. יש את הדאגה הזאת שאתה הופך מחויב, אחר, אז שאתה חושב שהוא מחויב, אתה הופך אותו לטוב. כן, הוא אומר משהו אחר, הוא אומר עוד שכל יפה. הוא אומר,
יש שקורה לך משהו, ואתה אומר, זה לא מחויב, יפה, לא אתה משהו נכון. אה, תודה. זה, אחמה לגבי לי, א', יצא משהו. הוא אומר משהו. אבל אני אומר, נגיד שרע לך, אז יש לחזור צעד אחד אחורה, לא, עכשיו, נגיד בלם, נגיד כואב לו הראש. נגיד כואב לו הראש, ואז הוא אומר לעצמו, מחויב לי שלא יכאב לי הראש, אז רע לו. אז אם הוא לא, זה אפשרי, אפשרי שאני ארצה שיכאב לי הראש, אפשרי שלא ירצה. אז מה קורה? אז הוא כאילו חוזר לאחדות. אבל הוא אומר, כשאתה חוזר לאחדות, עכשיו מכאן אתה יכול לצאת לכיוון ההפוך. אתה יכול להפוך את הרע למחויב. מה זאת אומרת? נגיד שרע לך למשהו, אז מה אמרנו? למה רע לך? כי אתה אומר, מחויב שיהיה לי את ההפך. אז אמרנו, תשאל, האם מחויב שיהיה לי את ההפך? לא, זה רק אפשרי שיהיה לי את ההפך. אוקיי, ואז יצאת מהטוב והרע. אבל הוא אומר משהו נכון, הוא אומר, לא, אבל עכשיו אחרי שיצאת מהטוב והרע, עכשיו מתוך זה אתה יכול להגיד, לא, לא רק שלא מחויב שיהיה לי ההפך, מחויב שיהיה לי את זה. זה מחויב. זה נקרא שהאחדות והנפרדות מתאחדות. יש לך את הנפרדות שאתה חושב שזה מחויב, שזה הצורות, ואז יש לך את המהות שרק היא מחויבת, ואחר כך הצורות והמהות נכללות. זאת אומרת שהצורה האפשרית הופכת להיות מחויבת. זה נקרא עבודת אלילים במובן החיובי. שבכל צורה אתה חווה את השלמות. אתה אומר, הצורה הזאת שהיא אפשרית, היא מחויבת עבורי, אני רוצה אותה באופן מחויב. אתה חווה את התגלמות כל החיוב, כל זה, בצורה. כן, אבל לזה, אבל אז, אבל איך תוכל לעשות את זה על כל צורה אפשרית? אז זה שאתה לוקח צעד אחד אחורה. אם אתה נגיד, נגיד שאתה אלוהים, אז לא משנה מה קורה, אתה אומר, זה טוב לי, זה טוב לי, זה טוב לי, זה טוב לי. למה? כי אתה בנקודה שלפני הצורות. אתה הבנת את הנקודה? זה לא רק שאתה יוצא צעד אחד אחורה, זה לא רק שאתה אומר, לא מחויב שאני מפחד. לא, אז נגיד הוא מפחד, דוגמה. אז עד אתמול הוא היה רגיל להגיד, מחויב לי שאני לא אפחד. אז זה היה לו רב שהוא פחד. היום הוא אומר, לא, זה לא מחויב שאני לא אפחד. אפשרי שאני אפחד, אפשרי שאני לא מפחד. אבל הוא אומר, עכשיו אתה יכול להגיד, כשאתה מפחד, תגיד, מחויב לי שאני אפחד. כאילו, שאני אפחד, לא שאני לא אפחד. על מה שאתה לא רוצה, אם אתה באמת יוצא החוץ על ההשתברות, אז מתוך ההשתברות עכשיו אתה יכול להיכנס לתוך מה שיש לך עכשיו. ואז הנפרדות היא טובה מאוד. כי אם אתה לא אין לך את זה, הנפרדות היא רעה. ואם אתה באחדות, אז בשביל מה יש נפרדות? אבל אם אתה בנפרדות, על כל צורה של נפרדות אתה אומר, את זה אני רוצה, מחויב לי שיהיה ככה, אז אתה אומר, וואלה, עכשיו הנפרדות זה טוב מאוד, זה לא סתם שטוב לי, עכשיו טוב לי בצמצום, ובאינסוף צמצומים. תנסה להתנגל את זה שלא ירביצו לך, אבל במסגרת האפשרי. אפשרי שהמשיכו להרביץ לך למרות שתתנגד, תזכור את זה. אבל אל תאחז ברצון שלך שאומר שמחויב שלא ירביצו לך. עכשיו תסתכלו, בן אדם מרביצים לו, אומר, רע לי, למה? מחויב לי שלא ירביצו לי, מה פתאום מרביצים לי? מחויב לי שיהיה לי שקט שאני ישן. ואני אדבר שקט ברעש. זאת אומרת, מחויב לי שיהיה לי שקט שאני ישן, מה פתאום עושים לי רעש? ואז הוא אומר לעצמו, רגע, האם זה מחויב? קודם כל, האם מחויב שיש, שכשאני אשן יהיה שקט? לא, כי אפשרי שירישו לי, אפשרי שלא ירישו לי. ואז הוא שואל את עצמו, רגע, ומהצד שלי, זה מצד המציאות. מצד המציאות אפשרי שירישו, אפשרי שלא ירישו. ואז הוא אומר, ומהצד שלי, האם מחויב לי לרצות לישון? האם מחויב לי לחשוב שכשמרישים לי זה רע וכשיש שקט זה טוב? לא, זה רק אפשרי. אז מה בעצם עשינו? אז הוא חזר להשתברות. כי אם אפשרי שאני ארצה את זה, אפשרי שאני לא ארצה את זה, אז אני בהשתברות. אבל מה שהוא מוסיף, אחרי שאתה באמת בהשתברות, שבאמת מבחינתך שמרישים לך ולא מרישים לך, זה אותו דבר, עכשיו אתה גם יכול להגיד, וואלה, אז אתה יכול להגיד, רגע, אז אני יכול להגיד שאני רוצה שירישו לי. כאילו, קודם אמרת, מחויב לי שלא ירישו לי. מחויב שיהיה שקט. אחר כך הלכנו צעד אחד אחורה לאחדות. אמרנו, לא מחויב שאני ארצה את זה, אני יכול להגיד שזה שווה לי. ועכשיו אנחנו נכנסים חזרה לתוך הנפרדות, אבל הנפרדות טובה. עכשיו הנפרדות היא טובה.
כי עכשיו אתה אומר, מחויב לי שירעישו לי, אני רוצה שירעישו לי. ואם אתה מספיק חכם, אתה יכול למצוא סיבה לעבור. זאת אומרת, אני יכול להגיד לעצמי שאני מחויב ללכת לעבור. מספיק חכם. כאילו, כמו שמצאת סיבות למה זה לא טוב לך, אתה יכול למצוא סיבות למה זה טוב לך. כאילו, בהתחלה אתה מוצא סיבות שאתה לא רוצה שירעישו. סיבות עצמם שרע לך, עם הסיבות עצמם גם שטוב לך. בהתחלה אתה מוצא סיבות למה אתה לא רוצה שירעישו לך. אז אתה לוקח צעד אחד אחורה, אתה חוזר למקום שזה שווה הראשוני או לא הראשוני, וכשאתה באמת שם, אז אתה בפוטנציאל של המציאות, אז אתה יכול להגיד, רגע, אני כצייר רוצה שעכשיו הראשוני. אתה יכול, לא רק שאתה באחדות, לא כאילו שאתה במקום של השתברות, עכשיו אתה אומר, אני רוצה את הצמצום הזה. זה המקום של האלוהים שרוצה את הכל. זה המקום של האלוהים שרוצה את הכל, ואם אתה לא רוצה סיבה, אז תגיד, אני כאלוהים רוצה בלי סיבה, לדוגמה. למה מרעישים לי? אני כאלוהים, בלי סיבה, אני כאלוהים רוצה שירעישו לי, כי ככה אני רוצה. שזה עוד יותר טוב. אבל מתי אתה מסוגל להגיד לעצמך, אני כאלוהים רוצה שירעישו לי, כי ככה אני רוצה? רק כשאתה באמת בטוח שאתה אלוהים, שגורם לכך שירעישו לך, ואיך אתה בטוח לזה? אם אתה שואל את עצמך, למה אני לא רוצה שירעישו לי, זה מוציא אותך החוץ על האחד, ואז שאתה באמת חווה את האחד, אז אתה אומר, רגע, אז אני רוצה שירעישו לי. למה לא להבקש אופציה רע מאשר את האופציה? כשאת באחדות, אז אין טוב או רע. אז מי מחליט שזה יותר טוב וזה לא רע? מה אתה הבנת? אתה הבנת מה שהוא הוסיף? זה הכוונה שהאפשרי, זה הכוונה שהאפשרי הופך למחויב במובן החיובי. כשאתה לוקח דבר שהוא אפשרי, ואתה אומר, אני הופך אותו למחויב, את כל מה שיש, את השלמות של האחדות, אני מלביש אותו על הצמצום. שזה הסוף, של הסוף, שהם מתאחדים לגמרי, שאתה לוקח צמצום ואתה חווה עליו את האחדות, על כל צמצום. ואז במצב הזה איך יש שינויים בכל זאת? אז אתה עוד פעם שואל, אז מי מחליט? אתה אומר, אז אם אני ממש רוצה שירי שלי... אם אני במצב כזה שמישהו מפחיל שאני ישן, אני מגיע למצב כזה מחויב ו... שאתה רוצה את זה. אבל בסופו של דבר כן, אני ארצה להשתיק אותם, או... אולי לא. אם כל המציאות הייתה כזאת, לא היו בכלל שינויים. נכון, אתה גם צודק. אתה אומר, אם אני ארצה את הכל באופן מחויב, איך המציאות תשתנה? כן, אתה אומר, אם אני ארצה את המציאות באופן מחויב, אז איך היא תשתנה? זה מה שאתה שואל, נכון? אז זאת השאלה.